שלום לכם. בפרשת וישב מסופר על חלומותיו של יוסף ומכירתו, סיפור יהודה ותמר, יוסף עבד במצרים, וכמובן חלומות צרי פרעה. אחרי שנזרק יוסף לבור, התיישבו האחים לאכול, וראו אורחת ישמעאלים באה מגלעד לכיוון מצרים, הובילה סחורה של נכואות צורי ולות. מסביר רש"י שהם הובילו בסמים המפיצים ריח טוב. שואל רש"י, מדוע פירט הפסוק מה הם נושאים הסוחרים? בעצם, מה זה משנה? ואז הוא מתרץ שבדרך כלל הסוחרים נושאים יתרן ונפט שריחם רע. אבל היות שיוסף הוא צדיק, נזדמנה לו שיירה נושאת בסמים שריחם טוב, כדי להודיע שהשם אוהב את הצדיקים. ועל כך שואל רבי חיים שמואלביץ, עליו השלום, אם השם אוהב את הצדיקים, עדיף שבכלל הוא לא יוריד אותם למצרים. לא עם ריח טוב ולא עם שום דבר. מה הרעיון בכלל? זה דומה לאדם שהוא חייב 1,000,000 שקל ועוד שקל. ובא בעל חוב ואומר לו, תשמע, בגלל שאתה אדם טוב ואתה חבר טוב, אני מוכן לוותר לך על שקל. אותו הדבר ראינו אצל דוד המלך שנלחם עם גוליית. הוא קלה את האבן במצחו של גוליית, וגוליית נפל על פניו קדימה. אומר בעל מדרש תהילים, בנוהג שבעולם, כשאדם מקבל מכה במצחו, הוא נופל לאחור. כאן גוליית נפל קדימה, כדי שכשדוד יבוא לכרות את ראשו, הוא לא יצטרך לטרוח עוד 6 צעדים. היות והשם אוהב את הצדיקים, הוא רוצה להקל עליהם. נו באמת, עוד 6 צעדים, פחות 6 צעדים, זה מה שישנה? מקרה שלישי, בסוף ניתן תשובה אחת לכולם. וכן בנס חנוכה. כידוע, תמיד פרשת וישב חלה בחג חנוכה. המעטים ניצחו את הרבים, החשמונאים את היוונים. כשהגיעו למקדש, מצאו שכל השמנים הם טמאים. נעשה נס ונתגלה להם שמן, פח שמן טהור אחד, שהספיק להדליק ל8 ימים. גם כאן שואל רב חיים שמואלביץ, למה השם עשה את הנס הזה? הרי טומאה הותרה בציבור, יכלו להדליק בשמן טמא. ואותו תירוץ, השם מגלה את אהבתו לבניו בדרך זו. וזה, כל הסיפורים האלו דומים, לאם שואלים ילד קטן, תגיד, אתה אוהב את אבא שלך? יגיד, בוודאי. למה אתה אוהב את אבא שלך? מה זאת אומרת? הוא קונה לי ממתקים, מתנות וכו'. הוא לא אומר שאבא הוא דואג לי לקורת גג, לבגדים, לחינוך, כאילו דברים נצרכים. הוא אפילו לא חושב על כך. כך הקדוש ברוך הוא עזר לחשמונאים לנצח, כי בלי הניצחון לא היו יכולים להגיע לבית המקדש. וכשהשם רצה להראות את אהבתו לבניו, אז הוא דאג שימצאו פח שמן טהור. אותו הדבר אצל דוד המלך. דוד המלך היה צריך לנצח את גוליית, כי אחרת עם ישראל היו עבדים של הפלישתים. אבל איך הקדוש ברוך הוא יראה את אהבתו לדוד? כדי שהוא ילך פחות ויטרח פחות. כך, בתוך כל הסיפור הזה הוא מראה את אהבתו. אותו הדבר אצל יוסף. עם ישראל היה חייב לרדת למצרים בגלל הגזרה שנגזרה, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. זאתי גזרה. אבל בתוך הגזרה הזאת, איך הקדוש ברוך הוא מראה את אהבתו? שיוסף ירד עם ריח טוב, שיוסף יגיע ויהיה משנה למלך, כדי שיוכל לעזור לאחיו כשהם ירדו למצרים. הקדוש ברוך הוא בתוך כל המהלכים, הוא דואג להראות לבניו את אהבתו. יהי רצון שהשם יראה לנו את חיבתו ואת אהבתו הגדולה, דווקא בזמן הגאולה. שבת שלום ומבורך.